פרק ג' ויאמר אדוני אלי, עוד לך אהב אישה אהובת רע ומנאפת, כאהבת אדוני את בני ישראל, והם פונים אל אלוהים אחרים, ואוהבי אשישי ענבים. ואקרה לי בחמישה עשר כסף, וחומר שעורים, ולתך שעורים. ואומר אליה, ימים רבים תשבי לי, לא תזני ולא תהיי לאיש, וגם אני אלייך. כי ימים רבים ישבו בני ישראל, אין מלך ואין שר, ואין זבח ואין מצבה, ואין אפוד וטרפים. אחר ישובו בני ישראל וביקשו את אדוני אלוהיהם ואת דוד מלכם, ופחדו אל אדוני ואל טובו באחרית הימים.